מורדי, מורדי, מורדי! אה? תגיד, ירד גשם, יש משהו שצריך לעשות עכשיו בגינה בגלל הגשם? בטח, יש מלא דברים שצריך לשים לב אליהם, במיוחד אחרי גשם כזה חזק. אהלן חברים, מורדי ממשטרת מרמלשטיין. גם אני עכשיו מטייל לי פה בין הצמחים ורואה עומד נזקים, רוצה לראות מה קרה עם הצמחים, מה כדאי לעשות אחרי הגשם המטורף, ירד גם ברד בלילה, יש לזה כל מיני השלכות. אז בואו ניגע בכמה דברים ראשונים. דבר ראשון, מנגו אהובנו ואהוב ליבנו שאנחנו עוקבים אחריו. אז כל מי שגיפר עד היום, לשים לב, מחר, מחרתיים, גשם יתייבש, וזה תנאים יותר מדי טובים להתפתחות של פטריות בקמחון, ולכן מומלץ לחזור לגיפור, גם אם גיפרתם לפני כמה ימים. במקביל לזה, רוב הדשנים שנתנו בימים האחרונים, לפני כמה ימים, השתפו בצורה מאוד אינטנסיבית, ולכן חזרה לדישונים מיד שהתחמם מומלצת מאוד, ובמקביל לכל הדבר הזה, סביר להניח שאחרי גשמים כאלה, ברד וכאלה, דברים נוספים שהיו פה, ייווצרו לנו שברים בתוך ענפים. ענף שהוא חצי שבור, יכול ליצור נזקים נוספים, ולכן ללכת, לזהות שברים ודברים שנשברו, לבצע עליהם גיזום, ומיד אחרי זה למרוח משחות גיזום כנגד הדברים האלה. בכלל, דברים שטיפ-טיפה התרסקו מכל הסיפור הזה, הדרך הטובה ביותר לאושש אותם, ברוב המקרים, זה לעשות להם גיזום, דברים מסבונים שנשכבו על הרצפה וכו', לתת לזה יום יומיים, לראות מה קורה, ואחרי זה מיד לבצע גיזום. בקיצור, היה פה אירוע די משמעותי בעונה שהגינה לא אמורה להיות מלאה בגשם ככה. כן, זה מחייב את תשומת לב שלכם. צאו לגינה, תעשו סיבוב, אם יש לכם התלבטויות, מי נגד מי, מה כדאי לעשות וכו', אז אתם כמובן מוזמנים לפלוט אלינו. וזהו, נראה לי שאנחנו חזק חזק באביב, שיהיה אחלה אביב.